אז בוקר טוב לכולם, אנחנו כבר עולים לשידור, אנחנו נמצאים פה בזום היום עם כל מי שנמצא איתנו, ואנחנו נמצאים בעוד מספר מוקדים, כדי להביא את האור היום מה-21 לשישי. אני כבר פותחת את המצלמה, ואנחנו נערכים. ג'קי, אם תוכלי להעלות את זה היכן שתיאמנו, ולהגיד לי רק שהכל בסדר. אני רוצה לברך את כל מי שנמצא איתנו פה היום. בוקר טוב, נחכה עוד מספר רגעים. ואנחנו כבר עולים לשידור ביום המיוחד הזה שלנו, כולנו ביחד. אני רוצה לברך את כל מי שנמצא איתנו. כל כך הרבה חברים נכנסים היום לשידור. אנחנו ב-21 לשישי, ואני נמצאת פה עם תמר זוהר, שיר המקסימה, היום בבוקר, על מנת שנוכל ביחד להעיר ולהעביר לכל הקהילה ולכל מי שנמצא ונוכח את כל האור הזה. נמצאת איתנו גם מביתה נורקה שלנו, שגם אותה אנחנו תכף נשמע ונראה. היי נורקי אהובה, כיף גדול גדול שאת פה איתנו, וכל החברים מלגיון האור, ובכלל מהקהילה היפהפייה שלנו, שנמצאים פה איתנו. אנחנו בטלוס למוריה חוגגים 14 שנים, את ה-21 לשישי ואת כל יתר ימי השוויון, הימים הארוכים והקצרים. אלה ימי החג שלנו, אלה הימים שבהם אנחנו עושים עבודה אנרגטית. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להכניס עוד חברים, כי באמת נכנסים הרבה חברים היום, אז בואו ניתן לכולם להיכנס. אני בינתיים רוצה ככה, אתם מוזמנים להתחבר לטבע, שאנחנו יושבות פה במרחב טלוס למוריה, בגן העדן המופלא שיצרנו פה במגשימים, היכן שמגשימים את כל החלומות, ו14 שנים אנחנו מטלוס למוריה, ומתוך מגשימים מעדדים את האנרגיה הקסומה, שנוכחת וקיימת בתוך כדור הארץ. אנחנו היום נעבוד עם ערי האור הפנים פלנטריות. אנחנו היום נעבוד עם אותם הערים שמחוברות לרשת אגרטה. אנחנו נדבר קצת על רשת אגרטה, כי היום זה בעצם יום חג, שחוגגים במעמקי הפלנטה, בממד החמישי, בממד ואף יותר, וכל היום הנפלא הזה הוא יום שמי שמתחבר ומי שמתדר, אנחנו ביחד היום נעשה הפעלה מיוחדת, ככה קיבלנו לעשות, כפי שאנחנו עושים בכל השנים. קראנו ליום הזה יום הערה. הרעיון היה לעשות פה אירוע גדול, דחינו אותו ל8/8 בעקבות אבל משפחתי במשפחה שלי, ואנחנו בכל זאת נפגשים להעיר ביחד. אז קודם כל ב8/8, יום חמישי בערב, אתם מוזמנים לבוא למגשימים, להרבה מעגלים של ידע ותודעה וצמיחה. לאחר מכן נעשה הפעלה מאוד מיוחדת ביחד, כל מי שיהיה, ותהיה איתנו הזמרת הצעירה עדי אברהמי, זמרת תודעתית מדהימה. אז זה ב8/8 גם בשער קסום שנקרא שער האריות. הימים האלה הם כן ימים מאוד מאוד מיוחדים. אנחנו לא סתם מתמקדים ונפגשים בימים האלה ועוצרים רגע הכל ונותנים את הדעת. אנחנו צריכים להבין שברמת הפלנטה, הפלנטה קיימת 4.5 מיליארד שנים. הקוסמוס קיים עוד הרבה לפני זה, אין לו זמן בעצם. הזמן הוא משהו מאוד מאוד אנושי פה ברמה שלנו. ואנחנו צריכים להבין שכל מערכות הקוסמוס האינסופיות מסתנכרנות על ידי אנרגיה, לא על ידי זמן אנושי שמתקתק בשעון. אז שאנחנו נמצאים פה ועוברים בימים האלה, באמת אירועים לא פשוטים, אירועים מאוד מאתגרים, אירועים שזקוקים, ואנחנו כשליחי האור שמביאים את נשואות האור, יודעים להתמודד איתם בקלות אחרת, כי יש לנו את הכלים. ואנחנו צריכים להבין שזה חלק מתוך מסע הנשמה של כלל האנושות, שקיימת כמה מיליוני שנים במחזוריות הזאת. אנחנו יודעים שהייתה מחזוריות קודמת בפלנטה. הכוכב הזה הוא כוכב של מיליארדי שנים, והכוכב הזה ימשיך להדהד גם אחרי שאנחנו נהיה פה. ואנחנו צריכים להבין זאת ולדעת שכרגע אנחנו השליחים. כרגע אנחנו בעצם נותנים את הדעת, ולפנינו היו שליחים אחרים, ואולי זה היינו אנחנו בגלגול אחר, בלמוריה העתיקה, באטלנטיס, בשמבלה, והיינו ביחד, והערנו ביחד, ועשינו את כל הדברים המופלאים האלה. אז רגע לפני שנתחיל, נורקה תגיד מספר ימים, דווקא על ה-21 לשישי, אנחנו פה באמת קבוצה מאוד רצינית של חברים, ונורקי, אם את יכולה לומר מספר דברים, אני אשמח מאוד, רק תפתחי את המיוט שבו את נמצאת. פתחתי, פתוח. יופי, אז אז קודם כל בוקר טוב. בוקר אור, בוקר אור לכולנו. לקחתי קריסטל בשביל שאני אהיה מחוברת אפילו עוד קצת. למרות שאני מאוד מתרגשת, כי
זה יום שתמיד חגגנו אותו, מאז ומעולם ולעולם, בכל הפלנטה, לא משנה איפה היינו, בכל התרבויות העתיקות, זה היה יום חג. זה היום שעשינו מדורות, ואמרנו תודה לשמיים ולשמש ולאמא האדמה ועל כל השפע הנהדר, ושרנו ורקדנו והתפללנו ביחד במעגלים מעגלים בכל הפלנטה. זה יום חג בגלל שזה יום שיש בו המון המון אור, ואור זה אנרגיה, אור זה חיים, אור זה חום, אי אפשר בלי השמש. ובגלל שעם השנים אנחנו קצת התנתקנו מעצמנו ומהאלוהות שלנו, קצת שכחנו, פתאום היה לנו חשמל בבית ומזגן, וכבר לא ידענו מה זה היום הכי ארוך של השנה. אבל כל החיות יודעות, וכל הציפורים, וכל הזוחלים, והג'ירפות והפילים, והעצים והפרחים, כולם יודעים שזה יום שיש בו כל כך הרבה אור, כל כך הרבה דרור, כל כך הרבה חיים, וזה כל כך יפה ומתוק שאני מספרת לכם ולי, אבל אנחנו בעצם כולנו נזכרים בזה, שמה שעשינו זה פשוט חגגנו. מה שיפה ביום הזה, זה שבעצם נפתח שער נורא נורא גדול בשמיים, והמון אהבה נכנסת, ולכן לתפילה יש ערך אחר. תמיד חשוב להתפלל, ותמיד יש כוח למחשבה ולמילה ולמעשים ולתפילות של המון המון אנשים ביחד, אבל דווקא ביום הזה, זה בעצם 3 ימים, כי זה היום, מחר ומחרתיים, כי הפלנטה שלנו עגולה, וזה כל הכדור בחגיגת האור הזה, הזאת, וגם בתוך הפלנטה, כל ערי האור, כל רשת האגרטה, הם חוגגים, הם באים לבקר בין הערים, הם נוסעים בקרוניות, הם פשוט עפים על עצמם ועל העולם המקסים והנהדר הזה, שיש בו כל כך הרבה אור. וכשאנחנו יודעים לעבוד עם אור, ואיך עובדים עם אור, מה זה אלכימיה, זה באמת לקחת את החומר גלם הזה, ולהגשים את מה שאנחנו רוצים, ויש לנו המון המון רצונות, כי הארץ שלנו והמדינה שלנו והעם שלנו, כל כך הרבה דברים קורים פה, והם כל כך משמעותיים ומהדהדים על כל האנושות כולה. אז השער הזה הוא שער קסום ומיוחד, הוא נפתח, והמון המון אנרגיה, והמון המון אהבה, פשוט נכנסת באנרגיית חיים. יש כאלה שאומרים, שכל הנשמות שרוצות להיוולד בשנה הזאת נאספות לאור הזה ביום הזה, ולאחר מכן כל אחת נולדת לזמן המדויק עבורה. זאת אומרת, זה שער עצום וענק. אני באופן אישי היום בבוקר הלכתי אל הים, ופשוט עשיתי את הטקסים הקטנים שלי שאני עושה עם האדמה ועם השמיים ועם השמש, ועם כל השפע הנהדר הזה, פשוט להודות, כי יש לנו כל כך הרבה. וזה באמת זמן נורא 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 חשוב להודות. אני באופן אישי עוד דבר עושה, אני מדמיינת שאני מתחברת, את זה אני עושה הרבה פעמים שאני הולכת לישון, לכל החגיגות בטלוס, אפילו שאני לא זוכרת, אבל אני כאילו מצטרפת לכל הקרוניות האלה שנוסעות בתוך הפלנטה, ומברכות ומבורכות, והולכות לבקר את הערים האחרות, זה פשוט קסום ונהדר, קוראים לזה חגיגת אור של 3 ימים, בכל הרשת, בכל הרשתות, ואנחנו חלק מזה, ואם נבקש, ואם נאמין, ואם נתפלל, ואם נשים יד על הלב וניתן כוונה, אז אנחנו חלק מהחגיגת אור הגדולה הזאת, וזכינו. אז איילת, אני מחזירה לך את כל שאר החגיגת אור, ואת כל חומרי הגלם שנעשה ביחד מעשים טובים, והללויה. הללויה, נורקי, ממש ממש תודה על המילים ועל הדיוק שככה נתת לנו, ואנחנו עכשיו מסה רצינית מאוד, אנחנו כבר עוד מעט 60 ומשהו אנשים בזום, וגם פה יש לנו בפייסבוק לכל מי שצופה בנו ונמצא איתנו היום ביום המיוחד הזה, וזה באמת זכות מאוד מאוד גדולה לקחת חלק, ואנחנו באמת, זה הזמן שלנו לצאת אל התודעה של הממד החמישי, וזה תודעה, אנחנו יודעים לנוע ברב הממדיות שלנו, אנחנו בטלוס למוריה כבר 14 שנה, לומדים את החומרים, מהלכה למעשה, מלמדים את החומרים בכל יום ראשון במרחב למוריה, אתם כמובן מוזמנים, וגם היום יש קבוצה נפלאה, משפחה שלנו, הישר מהר שסטה, מאונט שסטה, מצפון, קליפורניה, ארצות הברית, שמתחברים אלינו בזמן זה, האחים והאחיות מכל ארגוני טלוס בעולם. ביום ראשון יהיה לנו תפילה משותפת,
ביום החג הזה ונחגוג עם האחים שלנו בזום, אתם מוזמנים. ובואו נתחיל לעבוד, בואו נעשה איזושהי עבודה, ונצא לנו לממד החמישי, ונעבוד ביחד עם השמבלה. אז ניקח נשימה עמוקה. אנחנו פותחים בשם האני הנני, מתוך לב ליבה תלוס למוריה, מתוך לגיון האור, לב היהלום. אני רוצה תחילה להודות לכל הנוכחים פה, בפיזי ושלא בפיזי. נמצאים איתנו פה, במרחב הזה, ולכל אחת שנמצאת בבית, תראו את עצמכם יושבים בתוך מרכבת זהב, וגם אנחנו פה, כל המרחב במרכבת אור ענקית. קח נשימה עמוקה, וכבר נזמן תחילה את המאסטרים הנעלים, שאיתם אנחנו עובדים בשירות, והם תומכים בפלנטה שלנו, במיוחד בזמן הזה. בואו נזמן את המאסטרים הנעלים, את ההדרכה האישית. נזמן למרחב היום את גאיה, דין הטבע. נזמן את כל מערכת הכוכבים של הגלקסיה שלנו ומערכת השמש שלנו, שהיא מחוברת לעוד אין סוף שמשות עד לשמש המרכזית האחת. ואנחנו מזמנים ביום ההארה בהם מגיעים אל הכוכב שלנו קרני סופרנובה ממרכז הפלנטה, קרני אור עוצמתיות. אנחנו מזמנים את קרני הסופרנובה, לאפשר להם להיכנס למרחבי האור שלנו, ונתחיל להרגיש את גופי האור הגבוהים, כי אנו מחוברים ל-I am ואת I am, לאני הנני. נקבל את הזנת קרני הסופרנובה, אט-אט נכנסים וחודרים אל מרחב האור שלנו. הצ'קרות נפתחות, הקרניים זהובות, צהובות, כתומות, כחולות, כל צבעי הלהבות דרכם עוברות, ובואו נשטוף את הגופים. נאפשר לעמוד השדרה שלנו להתרחב ולהימתח ולהכיל את האור הנפלא הזה עכשיו. נמשיך להטעין את עצמנו. כל מי שנמצא איתנו מוזמן להצטרף ולהיות, לנשום עמוק את כל האנרגיה המופלאה הזאת. ולאפשר לנו להתבונן בגופי האור הקריסטליים שלנו ביום ההארה הנפלא הזה. וכל מרכבות האור באשר הם. אנו ברגע אחד קודם כל מתאספים ומתמגנטים, ומתחילים לעלות למעלה למעלה. כל המרכבות האישיות, אנחנו עולים אל מעל ירושלם של מעלה בממד השמיני, מגיעים ומצטרפים אלינו עוד אין סוף לגיונות האור, מעל ירושלם של מעלה, ואנחנו מאירים כולנו, ומתאספים להיות ליהלום אור אחד כחול, לגיון אור היהלום, כל מי שנמצא מצטרף אלינו. וכבר נמצאת איתנו חללית האם של המועצה הקוסמית הגדולה, מתיישבת מסביב ליהלום האור הכחול הענק. ואנחנו מירושלם של מעלה בממד השמיני מתחילים להסתובב בציר אותה חללית, ומתחילים להתמיר עצמנו לממד השמיני, ובמהירות האור אנחנו נכנסים דרך פורטל האור של ירושלם של מעלה, ומעמיקים עמוק עמוק פנימה אל ירושלם של מטה, עמוק עמוק פנימה אל הליבה של הפלנטה, מעמיקים ומעמיקים, וכבר נמצאים כאחד בפורטלי האור של רשת אגרטה הפנימית במעמקי הפלנטה. עמוק עמוק פנימה אל תוך החללים המוזהבים, אל פורטל האור אנו מעמיקים. אנו מגיעים למרחב חללי עצום בגודל שלו, נעים עם אותה ספינת האם, הישר אל מרכז השמבלה, במרכז הכדור העצום שבו אנו נמצאים. המרחב הפנימי בתוך הפלנטה הוא אינסופי, רחב, עם נהרות, שמש מרכזית, אוקיינוסים, מרחבים יפהפיים, קריסטלים עדינים, רשת אגרטה בנויה
מ-120 הרי אור מרכזיות ועוד אלפי אלפי קטנטנות, ומירושלים המרכזית אנחנו נעים אל מרכז השמבלה, במרכז הפלנטה, במרכז שבו אנחנו עוצרים עם המרכבות, הן נפתחות ואנחנו כולם מוזמנים לצאת עם גופי האור שלנו אל המרחב השמימי מהשמבלה, ואנו יוצאים עם גופי האור. תאפשרו לעצמכם לנשום עמוק ולשחרר. לנשום עמוק ולשחרר. לנשום עמוק. וכבר רואים את הגופים מתמירים עצמם בגובה המותאם שלהם. ברמת מורכבות האנרגיה, נוצצים וזוהרים, התבוננו בכפות הידיים שלכם. מגיעים 12 נציגים מהשמבלה לקבל את פנינו. מברכים אותנו לשלום, וכבר מובילים אותנו. ברשתות האור אנו פועלים והולכים איתם. כל הפמליה העצומה שנמצאת איתנו, ונמצאים איתנו גם נציגויות מכל ערי האור הפנים-פלנטריות. מהקוסמוס האינסופי, נציגי הקוסמוס. בואו תאפשרו לעצמכם בראייה הפנימית להתבונן מי אלה שהולכים איתנו. ואנו מעמיקים. ייתכן ותזהו את חלק מאותם הנציגות בגופים, במראה, בריח, בתדר. ואנו מעמיקים ומעמיקים, וכמו מרחפים פנימה עמוק ועוברים באותם קשתות, מרחבים, עמודי אור, גבוהים עד מאוד, כ-20, 30 עד 80 מטר גובה. העמודים האלה, עמודי האור, פעילים כולם, ומתדרים מתוך השמבלה אל מעל פני הפלנטה. היום יש התניידות בכל מרחבי אגרטה, מכל ערי האור, מטלוס אל השמבלה, אל המצ'ו פיצ'ו, מתחת הרי הימלאיה, רועל טיטון, אגם טיטיקקה, מאותם מרכזי האור של קוסקו, ואנחנו ממשיכים אל אותם הפירמידה הגדולה בגיזה, ועוד ועוד מוקדים מרכזיים שיש התאספות מעל פני האדמה, וגם במעמקי האדמה ברשת אגרטה. קהילות שלמות של בני אור מתאספים היום להאיר את הפלנטה, אשר עוברת מהפכה והתמרה עצומה, ומתנקה מתוך אותה אפלה, ככל שמסת האור העוצמתית חודרת דרך רשתות האור אל תוך מנגנוני הפלנטה הנושנים, האפלה עולה ומתנקה, וזה הזמן של הטוהר לנקות ולנקות באותם המוקדים. אחד מהמוקדים זה המזרח התיכון, ישראל. ניקח נשימה עמוקה. ואנחנו כולנו מגיעים אל המרכז השמבלה, שער אור ענק. אנחנו ממש בגופים שלנו קטנים לעומת הגודל שלו, נפתח. צופן אור עוצמתי נכנס וחוזר אלינו, וכל ה-DNA הרוחני שלנו נפתח עכשיו. אנחנו רק עומדים, ולפנינו כמו קיר עם כתב קוד סודי, שיורד ממרומי הבריאה, ומתחיל לרדת למטה, ואנחנו פנינו רואות כמו כתבים סודיים צופנים, שמתחילים לרדת. נשיט את כפות הידיים, ונתחיל את היום הזה, ונפתח בברכת קידודי האור, האלוהים המגיעים אלינו, מאותם כוכבי האור הנמצאים במרחב הקוסמי האינסופי. בואו נקבל את התקשורת עם אותם כוכבים. כל אחד ואחת מאיתנו ברגע זה מקבלים ויראו את הצפנים המיועדים להם לקבלת המידע והברכה מכוכבי האם שלנו. מבורכים אנו עכשיו.
ננשום עמוק, וכל האנרגיה נטמעת ב-DNA הרוחני הגבוה שלנו. ואנו מוזמנים להיכנס ועוברים את מסך הברכה, ואנו כרגע נמצאים כאשר אנחנו רואים מעגלי אור זהב כפרח החיים, המבנה של הגיאומטריה המקודשת של הקוסמוס האינסופי. ואנחנו רואים כיצד מעגל אור אחד אליו אנחנו מוזמנים המייצג את הפלנטה, את כוכב פלנטה הארץ, ואנחנו רואים אין סוף של מעגלים, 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 ונקודות אור המעגנים את כל אין סוף כוכבי האור. קיימים גם כוכבים הנגועים באפלה, והיום אנחנו מתוך הפלנטה עומדים לקבל מסת אור אל הפלנטה, להאיר את כולה ואת אותם הכוכבים הנגועים. ונכנסים אל ההיכל, אל המרכז המקודש בו אנו נמצאים, המאסטר זוהר המוביל את להבת ההרמוניה. בקרני האור הפנינה הוא אשר מוביל אותה אל מעל פני האדמה, הוא במרחבי השמבלה. המאסטר זוהר נכנס. ולצידו עמה הכהן, סנת קומרה, משיחי הפלנטה, המאסטר סן ג'רמין, האחד נוסע אלכימיה הדגול, נוכח איתו סננדה, הלא הוא היה אבות אבותינו מביא תודעת המשיחות, נוכח ונמצא איתנו אל מוריה, הלא הוא אבי אברהם אומות העולם, י' ה' ו' ה' המושתתות פה בקיום היסוד האלוהי הנצחי, והכהן הגדול אדמה מתדר את תורת האנושות מעל פני האדמה, בתקשורת עם הרי האור פנים הפלנטה טלוס. ונמצאות איתנו בפמינינג אנרג'י, אחת היא החומלת על כל האנוש, מרים הדגולה היא, ואיתה הכהניין, בעלת החמלה, על כל עוולות האנושות, במחזוריות, נמוכה זו שהתגלמה מעל פני האדמה, ואשר היא מהדהדת להתעלות ופתיחה אינסופית, ואלוהים אסתריה היא אשר נמצאת איתנו, ולידי נדה, המביאת חיים וחייה, חיים ותחייה אל כל אנוש באשר הוא. ואנו כמובילי האנושות ברמת התודעה נמצאים במעגל האור הנצחי, ועומדים ואיתנו אין סוף 144 הלא הם שליחי אור האלוהות, נציגי אותם זירי הכוכבים, נציגי אומות העולם הנושאים את תעודת האור הגבוה, ואנו עומדים כולנו זוכים לקבל ממרומות העולם מתוך מרכז האנרגיה האלוהית האחת את קרני האור של ההרמוניה האינסופית, והמאסטר זוהר בלבושו הוא נעמד במרכז עם עמה הכהן וסנת קומרה. מבורכים אתם ילדי האלוהות, הם אשר נושאים בתוכם את זרע האלוהות. י' ה' ו' ה' כבני יהודיה ערים אתם וכבני הכוכבים המגיעים מאותם כוכבים מוארים, הן בחרתם להתגלם בזמן זה מעל פני האדמה, להאיר בשובלי האור את הדרך לאותם אלה אשר נשלטו וקודדו במחזוריות זאת, באותם אלה אשר הטילו את האפלה, באותם ימים בנפילת תודעת האור הגדול בפלנטה זו. אנו אחד איתכם ביום ההרה זה, נוטים משחררים ומאירים על כל קצוות תבל בפלנטה זו, באותם יבשות מפעמקי הפלנטה. ההירו אתם את אומות העולם, לשוב להיזכרות מלאה באשר הם, להשיב לעצמם את כוחם, כוח ההיזכרות, להשיב לתוכם את כוח הידיעה, באשר הם הגיעו והזריעו זרעם אל בפלנטה זו. שילחו את אור ההרמוניה, קרני ההרמוניה, אל אותו העם עתיק היומין בפרס, להירות הערה וטיהור מהפכת העמים מאשר תיוולד מחדש, ההירו בהיותכם שליחי האור. נשלח את קרני האור ונעיר אל אותו מקדשים תחת טהרן הגדולה, והמקדשים מוארים הם בטהרן, צפון המזרח התיכון עכשיו.
ונראה כיצד ילדי האור מפרס, מאותם עידנים עתיקים, מגיעים ועושים מהפכה באותם העם העתיק היומין שהגיע בשליחות מופלאה לקדר את האור העתיק מכוכב ביתו הוא. והמהפכה ממשיכה ונוגעת בירדן ובלבנון ובסוריה, על מנת לאפשר לעמים שעברו דיכוי וסבל להתעורר ולשוב אל החירות שלהם. נשלח את קרן ההרמוניה עכשיו, ונראה את כל האפלה משתחררת, נמוגה, וכל אותם ארגונים האוחזים באפלה נמסים, נעלמים, נתפסים, מתמוססים, נשאבים החוצה, מגורשים לעידן ועידנים עכשיו. עבודה טובה, ואנו נמשיך ונשלח את קרני האור מהשמבלה אל אותה מעצמה, אור עתיקה אשר הגיעה ממקור השמש הגדולה האחת, הלא הוא העם הצהוב, ונשחרר אותו מכבלי האפלה והשליטה, הדיקטטורה, העם המוכר כעם הסיני. נראה את אותם הצעירים קמים, לוקחים בחזרה את חוכמתם, והמאסטר לורד לנטו מוביל אותם בשיבתם לביתם, אלת החמלה קואניין, מביאה להם את החמלה שוב זה לזו, בהתעוררות המונית, נוריד את מסך ההטלה אשר הורידו עליהם, מסך השכחה, והאור הגדול נכנס, מוארים הם. נראה את העם שב לתחייה. ונשוב ומתוך מרכז השמבלה, דרך הרי ההימאליה, נשיב אל העם ההודי את עוצמתו, בעירות הוא אשר מנמנם מזה עידנים רבים, נשיב לו את תשוקת החיים, להביא את האהבה האינסופית הנצחית, קבלה וחמלה, אל מעל הפלנטה, וכל האומות מסביבם, מבצעות התמרה אנרגטית מתוך חמלת ההודים אל מעל פני האדמה, ונמשיך עם אותם הגלים, אל אותם מרחבי אירופה, אל השבטים הוויזיגותיים, הנורדים, האנגלו-סקסים, נשוב אל אותם הימים, בהם הם נאבקו לחירותם, לתודעת הנאורות, החופש, האחווה, השוויון, ונראה כיצד הם משיבים אל אותה יבשת עתיקת היומין, את ניצוצות האור אשר נוסדו, עם המאסטר סן ג'רמיין, ונראית הלהבה הסגולה מאירה את כל אירופה. ונמשיך אל מערב, אל אמריקה הצפונית והדרומית, אל אהבת ההרמוניה, אל אהבת החירות, ונראה כיצד אבות האומה, אותם ילידי האדמה, הם אשר אחד עם גאיה, ונשמע את התופים בקול מהמהם שעולה ומהדהד ומבצע מהפכה של אותם ילידי היבשת, של אותם צעירים המתחברים אל מורשת הטבע, אל מורשת החופש, ונשמע את כל התופים שבא להאיר את כל עמי אמריקה הצפונית, מרכזית ודרומית, האצטקים, המאיה, נאיר את האינקה, עכשיו, ממאצ'ו פיצ'ו, מתוך פרו ובוליביה, צ'ילה, ארגנטינה וברזיל, צפון אמריקה וקנדה, the native are waking now, נאיר עכשיו. ומתוך השמבלה אנו מאירים את כל מרחבי הפורטלים, ונעבור אל אוסטרליה, בה אותם בני האבוריג'ינים, המביאים את להבת המג'נטה היא, אדמת האדמה, היסוד, מביאים שוב את הבסיס אל מעל פני האדמה, את יסוד הבריאה של פלנטה זו,
אל מעבר לנקודת 4.5 מיליארד השנים, המפץ הגדול, ובואו נראה כיצד התוכנית האלוהית היא זו אשר יצרה את הכוכב המופלא והיפהפה הזה. ונאפשר לו להתעלות יחד אל הממדים הגבוהים, ולשוב ולשיר את שירת האור הנשגב פה עלי האדמה. בואו נראה את זה קורה עכשיו עם שירת האבוריג'ינים, בוראי החלומות והדיג'. ומתוך השמבלה אנו מתמקדים שוב במקור הבריאה של האלוהות הטהורה, ירושלם של מעלה ומטה, ואנו שולחים את להבת ההרמוניה אל אותו המוקד, ומתוך אותם היכלי ההיכלים של מטאטרון ומסדר מלכי צדק האחד, האורות עוברים אל כל אותם מחילות האור במעמקי הפלנטה, ומתוך מחילות האור במעמקים מאירים עד למעלה מעל פני האדמה, ומעל פני האדמה בטווח של עד 80 קילומטר מעלה לאטמוספירה, אנו רואים את כל המזרח תיכון מואר ומתנקה עכשיו. תם עידן המלחמה, ואנו נכנסים לעידן ההחלמה, החלימה, התקווה, להרמוניה מישראל, המזרח תיכון, ולכל פלנט ארת כולה. ובמישור הארצי-מדיני אנו כבר בורים היום ביום הערה. הערה תודעתית שמגיעה מהמאסטרים, כאשר הם מעבירים את קפסולות האור אל המדינאים, ממצרים, ערב הסעודית, ירדן, ישראל, ארצות הברית, טורקיה, לבנון, סוריה ואיראן, ואנחנו רואים כיצד כל התודעה מתמירה להבנה כי זה הזמן להסכם. התמרה מיידית שנעשית עכשיו לבנייה מתחדשת, הסכמה וחוקיות חדשה להתנהלות במזרח תיכון. הבנה כי תוכנית ההשמדה הגדולה מנוטרלת היום. ובמקומה אנו בורים את תוכנית הבריאה הגדולה. לקיום הרמוני, נורמליזציה במזרח תיכון, גבולות פתוחים, שפע לאנשים, וכל אלה גורמי ההבלה והאפלה מתמוססים, נמסים, נעלמים, והם מגורשים מפלנטה לעידן עידנים, בגופם הם מסיימים את תפקידם בדרכי האלוהים ודרכי כוחות האור ולוחמי האור באשר הם, עוזרים להם להשתחרר מאחיזתם בגוף האנוש, מגורשים הם לעידן ועידנים. בואו נראה את כל האנרגיית האפלה נשאבת עכשיו. קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאו. ובואו נראה את מלכות האלוהות עצמה, והגנה מלאה על כל הלוחמים והלוחמות בכל הגזרות באשר הם, צפון, דרום, מזרח, מערב, יהודה ושומרון, ירושלים, מוגנים הם על ידי מלאכי השרת, מלאכי האור, הנושאים הם את כנפיהם, סביבם בהגנה מלאה על כל הלוחמים והלוחמות הם בשירות צבא ההגנה לישראל בזמן זה בתפקידם הארצי. ועוד נראה ונוביל את אותם נשמות אשר נחטפו ונמצאים באותם מעמקים באפלה, נראה אותם ונישא את להבת ההרמוניה והתקווה לתוך הלבבות שלהם, ונאפשר להם לראות היום את החזון שהם יוצאים מעל פני האדמה ושבים למשפחות שלהם. בואו נראה זאת קורה עכשיו. בהסכם מדיני להבנה ברורה, ומהיום אותם מאורות האור הגבוהים הם אשר מאירים, פותחים את אותה תודעה אינסופית של המנהיגים אלוקחי חלק
בתקשורת ישירה מהאלוהות, ואותם נציגי המועצות הקוסמית הגדולה האינסופית נמצאים ונוכחים ועוזרים להוריד באותה טלפתיה אל אותם תבניות תודעה, להכניס להם את הנראות כיצד ניתן לברוא את החדש. תם עידן המלחמה, נוצר עידן ההחלמה, חלימה. בואו נראה את זה קורה עכשיו. ושבו בנים לגבולם. ואנו אחד בתוך אותם מרחבי האינסוף, במקדשי השמבלה, עם גופי האור שלנו שמתדרים כל הזמן ופועלים. אנו מגשרי העולמות בין שמיים לארץ, בעלי היכולת לנתב את המאורות וקרני האור אל מעל פני האדמה, ולאט לאט אנו שבים אל אותו המקדש, והמאסטר זוהר בכבודו ובעצמו עובר בין כולנו בהודיה עצומה, מעניק לכל אחד ואחת שהיו במפגש הנוכחי היום ברכה וקרן אור של הרמוניה אל חיינו. בואו נקבל עכשיו עם מסר אישי. קח נשימה עמוקה. אנחנו מובלים ממרכז השמבלה עם כל מערכות האור והנציגים שנמצאים בהודעה שלמה להיותנו בני אנוש מודעים וערים בזמן זה, ואנו שבים לאט לאט אל המרכבות שלנו האישיות, וכולנו מתמגנטים אל ירושלים של מטה, באותן מחילות האור הזהובות, ונמשיך ונחגוג במשך 3 ימים ועד 8/8 ליום החג של שער האריות במגשימים, ואנו כולנו עולים אל ירושלים של מעלה, רואים את כל ישראל בצבע זהב טהור י' ה' ו' ה' בהגנה מלאה ושמירה על העם היהודי אשר נושאו את ניצוצות האלוהות בתואר ליבו, באמונתו ובהבאת מיטב האור להתגלמות יצירתית וגשמית מעל פני האדמה. ואנו רואים את עם ישראל חי ממשיך להדהד עם דורות ילדינו, נשמות עתיקות שבאו להביא את האור מעל פני האדמה לאומות העולם, וישראל תהיה ותעדד את האור לכל אלו אשר יקבלו, ותהיה לדוגמה ומופת. מציון תצא תורה. ניקח נשימה עמוקה, ולאט לאט אנחנו חוזרים בחזרה עם המרכבות אל הגופים שלנו, אל הגופים שמהווים בתים שלנו אנושיים בזמן האינסופי, ואנו מתחברים אל התודעה ולאנושיות שלנו. שמים יד על הלב ואומרים 3 פעמים, הנני אשר הנני, הנני אשר הנני, הנני אשר הנני. מרגישים אהבה וחמלה עוטפת אותנו. כמה אהבה וחמלה. לאט לאט נפתח את העיניים, נתבונן בכל האחים והאחיות שנמצאים איתנו פה בזום היום ובפייסבוק ובכל המערכות, בכל מי ששומע אותנו פה. אנחנו היום ביום הנפלא הזה חוגגים ביחד, מאירים ביחד ועושים את העבודה הזאת ביחד, מתוך השירות שלנו, מתוך ההבנה שאנחנו עושים פה משהו אחר, שאנחנו יודעים קצת אחרת. ה-21/6 זה נקודת הערה. אנחנו נראה בימים הבאים כבר את השינוי, ועד 8/8
שינויים לטובה למען העם שלנו. אנחנו נראה כיצד הדברים מסתדרים בכל המערכות המדינית, הכלכלית, הפוליטית, לאט לאט עד 2025 הדברים יתחילו להתאזן. האמונה נמצאת בתוכנו, כי אנחנו יודעים שהאור נוכח במרחבי הקוסמוס האינסופיים, והוא זה שמאיר. יש לנו תמיכה של מועצות הקוסמוס, נמצאים איתנו כל הזמן, והם אומרים, תזמנו אותנו ותקראו לנו למרחבים שלכם. אני רוצה להודות לכם שהייתם פה, לכל מי שנוכח ברמה האסטרלית. אתם מוזמנים לבוא לטלוס ביום ראשון, אנחנו פה ממשיכים לחגוג עם קורס שנפתח על האבות החדשות, אנרגיה חדשה שמגיעה לפלנטה. הילדים של היום הם חדשים, והוויז'ן הוא שפלנטה הארץ הולכת רק למקום יותר טוב. נמשיך וניסע 25, 2050 כפי שאדם החזה. נמשיך נקבל מסרים ביום ראשון. אהובים, תודה לכל מי שהיה פה. המון המון אהבה. תודה רבה. תודה תמרי שהיית איתי. ואנחנו נמשיך וניפגש. שיהיה לנו יום של אור. תודה רבה רבה רבה. ביי, תודה רבה. תודה, תודה תודה, רבה. תודה. תודה רבה.